שלום לכולם, קוראים לי יעל הופמן ואני כאן כדי לספר לכם על המחקר שלי. אבל שנייה לפני שאני עושה את זה, תנו לי לפתוח עם איזה חידה קטנה. מוכנים? נסו לנחש מהם ראשי התיבות AT. יש לכם רעיון? וואו, הייתם ממש קרובים. במקרה של המחקר שלי, ראשי התיבות AT ביטאו שם של מחלה בשם אטקסיה טלנגיאקטזיה. המחלה זו היא מחלה גנטית שפוגעת בהרבה איברים בגוף. היא נגרמת כתוצאה ממוטציה בגן בשם ATM, ממש כמו כספומט באנגלית. ונעבור למחקר. בשלב הראשון של המחקר לקחנו תאים עם מוטציה בגן ה-ATM. בשלב השני של המחקר הוספנו לתאים אלו חומר מיוחד. החומר הזה היה מעכבי חלוקה. מעכבי חלוקה, פשוט כמו שזה נשמע, מונעים מהתאים להתחלק בשלב מסוים במחזור התא. שימוש נפוץ במעכבי החלוקה הוא בתרביות תאים שמורכבות מתאי מוח. אנחנו השתמשנו במחקר בתרביות אלו. אז רצינו לבדוק במחקר איך השילוב בין מוטציה בגן ה-ATM לבין מעכבי החלוקה ישפיעו על התאים. איך השפיעו? בשני מובנים. במובן הראשון, על חיות התאים, ובמובן השני, על הכניסה שלהם לשלב מסוים במחזור התא. עכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם, מה מצאנו? אז מצאנו שני דברים. קודם כל ראינו שהשילוב של מעכב החלוקה ביחד עם המוטציה בגן פגעו מאוד בחיות התאים. ראינו שהרבה תאים בתרביות מתו. הדבר השני שראינו היה שהתאים נתקעו בשלב מסוים במחזור התא. לתוצאות האלה יש חשיבות רבה. קודם כל התוצאות הראו שיכול להיות שהשימוש במעכבי חלוקה בתרביות תאים מהמוח, במיוחד בתאים עם מוטציה בגן ה-ATM, הוא שימוש שעלול להיות בעייתי, הרי התאים בתרביות שלנו מתו. בנוסף, התוצאות שלנו סוללות דרך למציאת תרופה לסרטן, ספציפית בתאים עם מוטציה בגן ה-ATM. תודה רבה על ההקשבה.